הגבורה, שיש חיוב להזכיר יציאת מצרים. אז שואל המחסרים, איך המוגן אברום, וזה קושייה באמת על הראשונים כבר, איך הם אמרו שבאמת יוצא ידי חובת קידוש דאורייתא, בתפילו הרי אין הזכרת יציאת מצרים. אז יש נוסחאות, הכל בו מביא נוסחאות שבנוסח התפילה היו אומרים זכר למעשה בראשית וליציאת מצרים. אין נכונה אם היו מזכירים יציאת מצרים. אבל המוגן אברום, כולם לא ככה... זאת אומרת, אז על הראשון אפשר ליישב באמת כמו, שאומרת אולי... זה רק תפילת שחריס. לא רואה איך הביא את זה שהגרחם את זה יותר... ספרדים גם ב... לא רואה הביא את זה פה דווקא... אז אומר, על המוגן אברום בכל מקרה זה יהיה קשה. על המוגן אברום בכל מקרה זה כאילו היה לו ככה בנוסח התפילה. באמת, סתם צריך להקשות, אם באמת זה יפוס לגמורה, למה לא יפוס את התפילה? מי אמר של מוגן אברום זה לא היה? מה? מי אמר של מוגן אברום זה לא היה? בסידורים עד היום לא היה לנו את הנוסח הזה. עכשיו לא מוגן. גם בנוסח התפילה שהביאה של מוגן אברום, לא מוגן אברום לא יכול להיות שם. זה לא, זה אפשר לבדוק. אבל המתרבות הרי מביא שירחו את זה שהרב פעם לא מביא את זה בכלל בספר. רק בספר המצווה. כנראה ש... גם בספר המצווה יש נוסחאות. אבל הרב פעם לא מכיר את זה בבחור כיזוי. עכשיו שם את זה תעבד עתיד. אגב, אתה מחזק את זה, אני רק אומר את זה.